מה שיש לי. מסתדרת עם השמלה הזאת, ציפי? רק רגע, תן לשבת קודם, מה זה? או שקודם אני אנשק אותך שאתה פה? רגע. רגע, רגע, את באמת לא כל כך גבוהה, ציפי. זה בשביל להתחיל עם משהו נחמד אמרת, אה? טוב, פעם זה הטריד אותי, אבל עכשיו, אחרי לוסי מדלס... ואיתי, לא נורא. בסדר. ואיך את מסתדרת עם השמלה הזאת? את הבאת לנו כאן דגם של המופע שלכם, של התפאורה של המופע של עד לא ידע. אני לא מאמינה, אני רוצה להגיד משהו, אני נרגשת ואני לא מאמינה שלפני חודש על הכיסא הזה ישבה ברוק שילץ. ציפי, אבל את... מה, אתה רוצה לשאול על המקט? באמת, הבאתי כאן... מקט זה הדגם של התפאורה. כן, זה הדגם של התפאורה של האדלוידה, שכמו שאתם רואים, זה פשוט עיר דמיונית, אגדתית נכונה, יפה וגדולה ומפוארת, עם המון בתים שמסתרעים על איזה 1,200 מטר מרובע, ועם אורות ומזרקות וכבישים והמון... אומנים נהדרים ו... זה נכנס ליד אליהו. זה נכנס ליד אליהו והקרינולינות האלה ש... אתה רואה? כשהייתי בחוץ לארץ, אז את הקרינולינה הזאת בשבילי תפעו לפי המידות של ירדנה ארזי. לא, רק לחשוב על זה. אבל את בטח היית בדיאטה מאז, לא? כי את תמיד בענייני דיאטה, ציפי. אני תמיד בענייני דיאטה, כי בצבא הייתי כל כך שמנה... שבתור עונש חברה שלי קיבלה להקיף אותי 3 פעמים. זה בכלל, זאת אומרת שהיו אומרים עם קיטבק, הכוונה הייתה אל ציפי שביט. אחר כך עשיתי דיאטה, ורק מי ששמן יודע מה זה לעשות דיאטה. זאת אומרת, זה פשוט
אוכל את הקיבה מבפנים, ואתה משתגע, והייתי חולמת רק על בווריות, וקרמים, וקרמבויים, ולא הייתי הולכת לישון עד שלא ידעתי ש... זאת אומרת, כל עוד חשבתי שיש בפריג'ידר איזה הוגה או משהו ש... שזה באמת, באמת די שיגע אותי. אבל עשיתי דיאטה איזה 3 חודשים, וכשנהייתי, טוב, לא, רזה, כן, לא, תמי בנמי, אבל כשהתחלתי למצוא את המותניים, והפסקתי לשים את החגורה פה, אז ירדתי ככה בשמחה ובגאווה מהבית, ונכנסתי לטקסי, והנהג מונית הסתכל עליי ואמר, ציפי שווה, שתענת. עכשיו, הייתי בפאניקה איזה 0.5 דקה, זאת אומרת, זה מה הוא מתכוון, טוב או רע? אז אמרתי לו, נו, טוב, רע, תגיד, מה, ככה אני יושב במתח נוראי? אז הוא אמר לי, תגידי, את חולה? לא, זאת אומרת, איפה כל ה... שהיה מה לתפוס, כל כך. כל הדונמים. זה היה כל כך נחמד, חבל, ועוד בחורף. ציפי, את בתור כוכבת, גיבורת הילדים, יש לך חיים קלים בתור כוכבת. הרי הילדים לא ידועים במטרידנותם הרבה בתור מעריצים, הם לא מתקשרים הביתה. קודם כל, כל הם די... כן, מתקשרים, והחיים שלי קלים לא בגלל שזה ילדים או מבוגרים, אלא בגלל שאני פשוט נורא אוהבת את זה. אבל אין לך מבוגרים שהם מטרידים. יש, הם לא מטרידים, הם חברים שלי, הם סחבים שלי כולם. אין איזה טלפונים ככה ב... יום שבת בשבע בערב? יש טלפונים ואומרים לי, היית נחמדה, ואת... ושרים לי איזה שיר בטלפון, והם פוגשים אותי, למשל, אישה אחת פגשה אותי השבוע בסופרמרקט, אומרת לי, ציפי שווית, נחמדה נורא, יותר נחמדה מאשר בטלוויזיה, טלוויזיה משמנת אותה הרבה. באמת, וילדים ניגש, זאת מדינה כל כך קטנה וכל כך חמה וכל כך לבבית, וזה הכיף, וכל אחד אומר מה שיש לו על הלב, כי אני חושבת שאני מזכירה לכל אחד מישהו או משהו שהוא אוהב, זאת אומרת, משהו מעל יד הבית, הלא מדי שפה ולא מדי, שום דבר לא מדי, ואני בדיוק מה שהם אוהבים, ואני מרגישה עם זה כל כך נחמד, הם גם מתבלבלים לפעמים, הנה אחת אומרת לי, תעשי לי טובה, תחתמי לילדה, אני אומרת, מה לחתום לילדה? היא אומרת, תכתבי, לדינה חמודה באהבה מתיקי דיין. זהו, את באמת עושה רושם שאת אוהבת ונהנית מכל רגע בחברתם של הילדים. מה את רוצה להיות שתהיי גדולה, ציפי? ארל וויליאמס. מה? אני רוצה להיות בדיוק אותו דבר, זאת אומרת, באמת, שאלוהי המרץ והכישרון ייתן. עם הילדים? עם הילדים. קודם כל, זה הקהל הכי טוב שיש בעולם, לא הכי קל, הכי טוב. הוא לא כל כך קל, כי אם מעניין אותו ונחמד לו, אז הוא ישנו, אבל אם לא, הוא פשוט הולך ועושה פיפי. הם קמים והולכים וזזים, ואין, ואין, אבל הם נהדרים, כי תחשוב, אדם מבוגר באמת שהולך להצגה בערב, אז הוא הולך, בא אחרי יום עבודה, מלא צרות, מלא בעיות, האישה אומרת לו, בוא נלך, הוא אומר, טוב, יאללה, בוא נלך, לא רואה שזה משהו, זורק חולצה, קצת שם איזה עוד דקולון קטן, ויוצא. אבל ילד חי את זה, מחנוכה עד פורים. והוא אוכל ונושם ולומד ופשוט... מסתרק, כמו שצריך. ומסתרק הופעה של... הוא הולך להופעה, להצגה לילדים. עכשיו הוא יושב, הוא מחכה, כשנכבה האור באולם ונדלק האור של, של המסך ואורות במה, הם עושים וואה! וואה זה חמם ומרטיט. כל פעם מחדש, אי אפשר להתרגל. עכשיו נפתח המסך, הם יושבים, 1,000 ילדים עיניים גדולות מבריקות כך. ושביל בשיער, אתה יודע, ככה, בשורה ככה, עם מים, אתה יודע, ומי שיש לו פוני, הפוני, ומצוחצחים. עכשיו הם יודעים גם כל מילה בעל פה, והם יודעים מה אני הולכת, אומרים, עכשיו תראה, עכשיו תראה איך היא הולכת כל הזמן, אחורנית וקדימנית. אחורנית וקדימנית, והיא תדבר כל הזמן. עכשיו תראה, והם לא יודעים אם זה באמת או שבמציאות, ואיך יצאתי מהטלוויזיה, ואם אני אימא או ילדה, ואם אני אימא, אז איפה הילדים שלי, ואם אני ילדה, אז איפה, אז מה פתאום אני גדולה גם, זה לא ברור להם כל העניין, וזה כל כך מרגש אותי, והם יושבים והם מסתכלים, ובכלל ילדים, זה לא דבר כל כך תמים כמו שנדמה לנו.
הם רואים והם רואים טלוויזיה. הנה, אצל הילד שלי בו דרך בחדר, תלוי. הפוסטר שלה, אז מה, אז הוא יריץ את ציפי שביט? יש לו בו דרך, צמות וכל זה. אז אתה מבין, בכלל הם לא כל כך תמימים כמו שנדמה. כן, הנה, הלכתי השבוע לבקר את הילד שלי בגן, אז אני שומעת שיחה בין שני ילדים. ילד אחד אומר לחברה שלו, את יודעת? אמא שלי אומרת שלאינסטלטור שלנו יש הרפס. אז הילדה אומרת לו, כן, אבל מה זה אינסטלטור? זוהי ציפי שביט. ציפי שביט. תודה רבה. תודה שבאת אלינו, ציפי. הרבה חיוכים, את עוזרת לנו לחייך.